שלום, אני אבא קרייר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. אז לחצתם על הקליק בייט, אה? תכלס גם אני הייתי לוחץ. זה... חיים שלנו משעממים, אנחנו מחפשים ריגושים, מחפשים משהו מעניין, רואים קליק בייט מושך, לוחצים עליו ואז מתאכזבים. הסרטון לא מה שציפיתם, סתם סרטון שבכלל לא קשור לקליק בייט. אתם יודעים מה זה קליק בייט? שנותנים לכם כותרת מפוצצת עם תמונה מושכת עם חצים ועיגולים וצבעים, ואז אתם לוחצים ורואים סרטון מעפן. זה נקרא קליק בייט. קליק בייט באנגלית זה לחיצה, חכה. זה פיתיון. פיתיון ללחיצה, לקליק. כמו שדגים דגים, כשהדייג הולך לים הוא שולח חכה ותופס את הדג עם פיתיון. הדג בא, רואה, וואו, תולעת, ארוחת טעימה, הוא בא, אוכל את זה, בום, בעצם נתקע לו קרס בפה ו... הוא לא יכול לברוח ומושכים אותו החוצה מהמים והוא מת. אבל ביוטיוב אתם הדגים, אבל אתם לא מתים, אתם פשוט מתבזבז לכם כמה דקות מהחיים כשאתם רואים סרטון לא מדהים כמו שהכותרת אומרת. אנשים שעושים את הסרטון, הרי הם רוצים, המטרה שלהם שכמה שיותר יצפו בסרטון, אז הם מנסים למשוך את הקהל על ידי הקליק בייט הזה. הפיתיון, בעצם מפתים את הקהל ללחוץ על הסרטון. אז יהיה להם עוד צפייה. זה קליק בייט. קליק בייט. טוב, אם אתם כבר פה, אז הייתי רוצה להמליץ לכם על האחים שניצל. זו סדרה קומית קצרצרה, כל פרק דקה וחצי בערך, וסדרה שאני כותב את התסריט, מצלם שתי דמויות, משחק שתי דמויות, עורך, וסדרה מושקעת. אם אתם חושבים שאני לא עושה בדרך כלל סרטונים מושקעים, אז דווקא מדי פעם אני כן משקיע. יש סרטונים מאוד מושקעים. יש סרטון שקוראים לו פוקי פלוץ, שהוא מאוד מאוד מושקע ואיכותי. ויש את הסדרה אקונפיאדה, ויש גם סדרה חדשה עכשיו, האחים שניצל. ויש עוד מלא, יש סרטון שקוראים לו רזינלד, רשמתי לי פה, רזינלד
רזינולד פליקסברכט בא לארץ. זה סרטון נחמד. יש סרטון אני חנווני. יש סרטון בוקר טוב. יש סרטון צעצועים בזול. יש סרטון הגרעין האיראני. יש סרטון טלפורטציה מזניבית. יש לי הרבה סרטונים טובים. אבא קרייר קם לתחייה. סטנדאפיסט הולך ברחוב. זה בכלל פרויקט שעשיתי שאני לקחתי משפטים שכתבתי בפייסבוק במהלך השנים. משפטים מצחיקים, והלכתי ברחוב וצילמתי את זה, זה כמו סטנדאפ, שאני סטנדאפיסט הולך ברחוב. גם פעם עשיתי סרטון תקציר של, הסרט אלכס חולה אהבה, גם מאוד מושקע. יש סרטון אבא קרייר כן יוצא מהבית, קטעים קומיים שצילמתי מחוץ לבית במהלך השנים. יש הרבה סרטונים שאתם יכולים לראות שהשקעתי. לא כל הסרטונים שלי הם סתם טיפשיים. יש לי סרטונים מאוד מושקעים. חלק. חלק באמת טיפשיים, אבל יש גם סרטונים מאוד מושקעים. טוב, אז אנחנו נסיים פה את הסרטון. דרך אגב, אם אתם רואים האחים שניצל, לא חייבים לראות לפי הסדר, פרק ראשון, פרק שני, פרק שלישי. אפשר לראות למשל את פרק 24, אחר כך את פרק 16, אחר כך את פרק 9. אלה הפרקים לדעתי הכי טובים. אז תצפו בהם. וכמובן פוקי פלוץ, הסרטון אחד הטובים שעשיתי בחיים. וזהו. ואל תתפתו לקליק בייט. או שבעצם כן תתפתו. גם ככה אין לנו מה לעשות בחיים. אז רואים סרטונים ביוטיוב, מה קרה? אז הפסדנו שתי דקות מהחיים, לא נורא. אנשים לפעמים רושמים בתגובה. תחזיר לי את השתי דקות שלקחת לי שראיתי את הסרטון. אפשר לחשוב שמה היית עושה בשתי דקות האלה שהפסדת מהחיים שלך? היית מרפא את הסרטן בשתי דקות האלה? מה היית עושה בשתי דקות האלה? מגרבץ? רואה סרטון אחר ורושם שם תחזיר לי את השתי דקות. זה לא שהשתי דקות האלה קריטיות להמשך הקיום של האנושות. לא משנה. מה שאני בא להגיד זה שקליק בייט מושך צופים ואז הם לוחצים על זה. ואז ליוצר הסרטון יש עוד צפייה. וזה בעצם מה שאנחנו מחפשים, יוצרי הסרטונים. אנחנו מחפשים עוד צפייה. אז תודה על הצפייה שצפיתם בסרטון שלי. זה היה מעל המצופה. היו לי ציפיות. ואנחנו נצפצה בציפצון הצבע. אנחנו נתראה בסרטון הבא. להתראות ולא לשכוח להסתכל ימינה ושמאלה לפני שחוצים.